שבט, שבט שתתה בכרמל. אני אגיד מספר מילים. השבט גאה לקחת חלק בערב כזה, כל המשמעויות הערכיות והחינוכיות שלו מאוד קרוב למצב, ובעיקר השחבג שהוא הכיר את אמיר מקרוב. אני מזמין את ניר. ניר, שם קצת הערב.
היה לפני שנה, כשהייתי בחופשה מהצבא. הייתי בשגרה של לימודים לפסיכומטרי. בסביבות 5 אחרי הצהריים צלצל שחר וסיפר לי שיואלי נהרג. לא הבנתי על מה הוא מדבר, ומיד צלצל הטלפון ונוח חזר על הבשורה הקשה. אני זוכר אותו, יושב אצלי בחדר, הוא מספר לי בהתלהבות על כל מיני חוויות שעבר בצבא. ואני, איש חיל הים, שמושגים של חיר לא אומרים לי יותר מדי, מעניין בהסכמה למוצא פיו. אהבתי את הקלות הזאת, בה הוא לקח כל דבר, בלי הרבה פוזות. אומר מה שהוא חושב, ולפעמים גם מה שאני חושב. מתגעגע לחיוך הזה, לעיניים הבוהקות שאומרות הכל. מי היה מאמין שנעבור את השנה הזאת? תשאלו מאיפה בא לי הכוח. בשנה הזאת הכרתי 3 אנשים שלא זכיתי קודם להכיר מקרוב כל כך. הייתי מדבר איתם בחטף בפעמים שצלצלתי אליו, או פוגש בהם לכמה דקות כשבאתי לבקר אותו. אבל לא הזדמן לי להכיר ולראות את השילוב האמיתי הזה. אחרי שיואלי נהרג, שלמה אמר שהוא מאוד רוצה שנבוא לבקר אותם, אבל הוא יודע שאי אפשר לצפות מאיתנו להתמיד. הביקורים האלה כל שבוע בבית בזיכון, שיואלי אפילו לא הספיק לישון בו, הם אלה שחזקו אותי. השילוב הזה בחיוך, בדיבור, בהבעות של זיווה, שלמה ונועה, שכל כך מזכיר אותו, החמימות שבה אנחנו מתקבלים שם, ולא משנה אם הערנו את זיווה מהשינה, או הפרענו לשלמה לרסס את הגן, או לא נתנו לנועה ללמוד, טוב שהתגייסה לצהל. כל אלה והשיחות והוויכוחים עד השעות הקטנות של הלילה בגן הנפלא והרוח הזיכרונית שרק מוסיפה לאווירה. עכשיו אני גם רואה מאיפה קיבל יואלי את היכולת הזו להלהיב בסיפורים, אצל שלמה בדיוק אותו הדבר. אלה רק חלק מהחוויות בבית משפחת יואלי. למרבה האירוניה, שם זה המקום לשכוח מכל הצרות. כשאתה רואה איך המשפחה המופלאה הזו ממשיכה למרות האובדן הנורא, כל הבעיות נעשות קטנות פתאום, וכל הדברים נראים בפרספקטיבה שונה. לפני 2.5 חודשים בערך, התחיל להתגבש הרעיון של חדר ההנצחה והטקס ליום השנה. שבט משוטטים פה באדר, שהיה חלק בלתי נפרד מחייו, נראה המקום המתאים ביותר. פה צמחה החברות, מפה נתגלתה האישיות האמיתית של כל אחד מאיתנו, שיכלה לבטא את עצמה ללא מגבלות. אני עדיין רואה אותו משחק בו כדורסל בחצר, או מרים איזו כתובת אש לפני טקס פתיחת שנה. יואלי, ששמו הלך לפניו בשבט, ובהנהגת חיפה בכלל, המשיך להגיע הנה לביקורים גם אחרי שהתגייסנו. אז באמת לקחנו על עצמנו את המשימה הלא פשוטה הזאת, בהקמת החדר ובהרמת הערב הזה. מתוקף היותנו חסרי ניסיון במשימות מעין אלו, עזרו אנשים רבים, אם בתרומה או אם בייעוץ מקצועי, אשר באו מכל הלב. יואלי, העשייה הזאת סביב ההנצחה שלך, כשאתה מלווה אותנו לכל אורך הדרך, הייתה מעורבת ברגשות שונים, והכל למען האנשים האלה שיושבים כאן וכל כך אהבו אותך, לזכרך. ערב טוב. שמי מאיר ורד ואני ראש שבט משוטטי בכרמל. היה לנו ניסיון מאוד פורה עם יואלי. אגב, לא ידעו מי זה אמיר, רק יואלי. ככה קראו לו וכך הוא נשאר. אני לא רוצה להוסיף הרבה מילים על מה שנאמר עד כה. אני גם לא רוצה לגרוע ממה שיאמר גם הלאה. אני יודע רק שאנחנו פחות אחד. האחד הזה משמעותי מאוד. עם סיפורי אופניים, עם סיפורי סבא, עם סיפורי הצבא. כל זה נורא חסר. אנחנו נזכור כולם את יואלי, בגאווה, עם המון אהבה. כמו שהוא רצה שנזכור אותו. עוד פעם אני רוצה להודות לזיווה ושלמה, למשפחה, לחברים,
שלנו, שלכם, של כולנו. תודה רבה על כל מה שנתתם לנו, חיזקתם אתם אותנו, במקום שאנחנו נחזק אתכם. ישרו כוח, חזק באמץ. את השיר הבא שינגן דדו כתב אמיר עזרן. אמיר עזרן היה חייל במחלקה של יואלי. באותו אירוע שבו יואלי נהרג, אמיר נפגע, והוא כתב את השיר שדדו הלחין ויבצע.
כשאתה חי במדינה כמו שלנו, אתה לא יכול להימנע מההשלכות שיש לצבא על חיינו. כמעט בכל משפחה ישנו חלל נהדר ופצוע מאחת מלחמות ישראל. עד גיל 15 לא יצא לי להכיר מישהו שנהרג ונפטר בצבא. יולי היה הראשון. באותו יום רביעי שהתקשרו אליי לבשר לי את הבשורה אמרה, הייתי בעלי מוחלט. לא יכולתי להקל את זה. אותו יולי שרק שבוע לפני שנהרג ביקר בשבט לשחק איתנו כדורסל. אותו יולי שכשהיה בשבט לא היה דבר שהיה יותר חשוב לו מהמחסן מהשבט. אותו יולי שהיה הבן אדם הכי מאושר בעולם, כאשר המחסן שבנה יחד עם שאר המחסנים זכה בפרס הראשון בתחרות של מחנה הקיץ. אותו יולי איננו. אני לא הייתי חבר של יולי, אבל אני כן יכול לספר עליו שהוא היה אהוב ביותר על החברים שלו. שהוא היה מוערך מאוד בגדוד שלו, ושבתור חניך היית עושה כל דבר על מנת לספר שדיברת איתו. כי בתור חניך בכיתה ה' וו' בשבט, יולי והמחסן היו קודש הקודשים. להתקרב למחסן, שלא לומר לדבר עם אחד המחסנאים, היה כבוד שלא זכה לו כל אחד. הייתה מנהלה של כבוד, שכל מי שהיה סביבם, כולל השכבג ובטח שהם חניכים, ידעו לזהות אותה. שבוע בערך לפני שנהרג, יולי בא לבקר בשבט. הוא הגיע עם כמה חברים מהגדוד, כמו תמיד, לראות מה קורה. כמו כל מחסנאי גאה, הוא לא ויתר על הביקור הקבוע במחסן. הוא והמחסניות, מה לעשות, זה היה מחסן של בנות, ישבו והעבירו חוויות על המחסן של פעם, כל הסודות, הסיפורים, כל דבר שמחסנאי טוב כמו יולי צריך לדעת. באותו יום קרה משהו שנחקק עמוק בזיכרון שלי. תמיד רציתי להיות מחסנאי, מחסנאי כמו יולי. ואז באותו יום, פחד וביטחון, המיתוס האגדי הזה של המחסן פונה אליי ומודיע לי, בפעם הבאה שאני בא לשבת, אני רוצה לראות אותך במחסן. אז באמת הגעתי למחסן יולי, חבל שלא יצא לך לראות. שנה כעת חיה, אך עת האמיר הגיע, עצר מלכת, קפה לנצח לפני שנה. שעון העיתים ממשיך ומתקתק ומקדם זמנים וטקסים. כל טקס מחדש צורב בחזה, מזכיר מחדש פרטים קטנים. צליל קול והריח הזה וחונק, מקמת לחי עם... סליחה. צליל קול והריח הזה וחיוך מקמת לחי עם ממשים, מעוררים את הצורך לאחוז ולחבק, ולחוש ריק וחרון שסוחט לחלוחית בפינת העין וחונק בגרון. ושעון העיתים ממשיך לתקתק, למחוק ולצלק את הפצע, ולשמוט לעיתים לתהום על אשייה, זיכרון יקר ונקודות של רגע. ואז מנסים להיאחז ולחפש באלבום התמונות, בסיפורי ספרים ובקטעי כתיבה, לגלות ולחשוף דברים על המירוש בצבא, בצופים ובין חברים, ולגלות מחדש את האמרה השחוקה, כי אמיר היה עולם ללא הפסקה. ובימים אלה, בין כסה לעשור, כשמנסים על העצב לגבור ולהיזכר בארוחה של ראש השנה, איך אמיר חיכה את הטיפוסים שפגש בצבא, מוציא מכולם פרצי צחוק, כפי שגם נהג עם החברים לשחוק, והחברים שממלאים את החלל, שומרים על הקשר ומספרים על צהל, נותנים תחושה של המשך ושלא היה לשווא, וכי הוא חלק ממגש הכסף, ויש תקווה ויש דם להמשיך את המורשת. אשתי אניה עובדת יחד עם זיווה בבית החולים רמב״ם. אך מתקשה לעמוד במעמד זה, ואני אקרא את מה שהיא כתבה. אמיר, שנה אחרי הלכתך מאיתנו, מנפתולי החיים, האדם חושב לעתים, איך מרגישים הורים אחרים שילדים שלהם נהרגים? ובשמונה באוקטובר 1997, לכתך לפתע מאיתנו, הפכת להיות הילד של כולנו. ואבא ואמא ונועה החזקים, לימדו אותנו משמעויות בחיים. ולמדנו שצריך לצחוק כי מותר,
וצריך לשמוח אם אפשר, ולעמוד זקוף קומה גם עם הלב קר. ומותר לבכות כשהצחוק עוזל, הקומה שחה והכוח לשמוח נגמר. ואמא, לא נכנעה לגורלה לכבודך, ואבא, אותך חיוכים ונושא בעול לזכרך. ונועה, גומעת מהחיים במלואם גם בשבילך. ואני ככה כותבת, טניה, מחוברת אליך, מחוברת אליך. כי ביום לוויתך, על קברך אתרי, חגגתי בדמעות את יום הולדתי. ואותך, שבחייך לא כל כך הכרתי, דרך מכתביך ושיריך, אחרי לכתך אליך נקשרתי. יהיה זכרך ברוך. שלום חברים, התלבטתי זמן רב במה לפתוח, מה אספר ואדבר ואיך לסיים דבריי. זיווה הפצירה בי שלא אריך בדברי פילוסופיה, וחס וחלילה שלא אפתח בקינה. אכן לא אשא דברי קינה וני, שמאלו יש בידינו די ויותר. באשר להתפלספות, לא אעלה אתכם במילים רבות אלא בקצת ובקצה המזלג. לאחרונה חטאתי במרכאות בקריאת עיתונים. נפגשתי עם מציאות מסוימת שיש אנשים המאמינים שזו ורק זו המציאות. נשיא הרעב ותעלוליו, אלימות ורשע, מעשי נוכלות ונבלה, מאמרים על נוער חסר ערכים ומוטיבציה, ומאמרים סבוכים המבשרים על התפוררות ריבונותינו ועצמאותינו. אולם זו רק חלק מהמציאות, ולדידי חלק קטן ושולי. גם לפני נפילתו של אמיר, ובמיוחד לאחר השבר שפקדנו, אני פוגש חברים ונוער בעלי אמונה מוצקה ואמיתית באשר לדרך חיינו בארץ, מלאי אהבת החיים וחיוניות רבה. ומעל הזה, חברות אמיתית, נטולת אינטרסים ושופעת אהבה. אחד מהמרכיבים העיקריים לעמידתנו בשנה האחרונה, האהבה והחברות הנפלאה לה זכינו, שעזרו לנו לשאת מחובי הגוף ואיסורי הנפש, ונתנו משמעות להמשך החיים שאחרי, כמו גם לאובדנו של אמיר. באחד מהביקורים הרבים פקדו ביתנו דודי מרכז השבט ויונתן מחסני השבט. המפגש התארך והתארך כשיונתן מספר על מפגשו האחרון עם אמיר, ודודי מספר על הרצון העז של הנוער להנציח זכרו של אמיר וקריאת מפעל טיולי סוכות על שם יואלי. הקמת חדר ההנצחה על ידי הנהגת הצופים ובסיוע מסיבי של החבורה, ניר שחר, יעל ובנצי ובני משפחותיהם, מהווה ביטוי נאצל לזכרו של אמיר ומעניקה תוקף משמעות לאובדנו. סיפור קצר ממחוז ילדותי בקבוצת כנרת. היה איש שם משפחתו זלצמן, שמו הפרטי נשכח מזיכרוני. בימים של טרום המדינה חרש אותו זלצמן בשדות עם מחרשה רתומה לשלוש פרדות. באחד הימים התנפלו שלושה ערבים על זלצמן, רצחו וגנבו הפרדות. זלצמן נקבר במקום מרצחו בשולי השדה. ליד הקבר נטו חברי הקבוצה עץ כזוהרינה. עברו ימים ושנים, נולדתי וגדלתי. כמצוות ילדי המשק, גם אני עבדתי במטעים ובפלחה. כל פעם שירדתי מהקיבוץ לשדות הסמוכים לקבר, הותק המבט למצבת הקבר ולעץ הכזוהרינה שגדל וצמח לענק. אך לא רק אני הוקסמתי ממצבת הקבר בשולי השדה. המבוגרים חזרו וסיפרו סיפורו של האיש,
וסיימו סיפורם, שכיום אנו עובדים ומעבדים את השדה והמטע של זלצמן חרש ונטע. העלאת זכרו ועבודה בסמוך למקום נפילתו צבו מספר תאים בראשנו, צליבה כואבת, אך גם מעניקה עוצמה ומחויבות. ביקורי הנוער מדי יום שישי בביתנו, ביקורי החברים, בני המשפחה ושיחות הטלפון גורמים אצלי לצליבה דומה. זו גם הסיבה העיקרית להסכמתנו המלאה ובחפץ לב להנצחת זכרו של אמיר בשבט משוטטי בכרמל. נועה סיפרה במהלך הדיונים בביתנו על אופן ההנצחה, ואם צריך בכלל לקיים ההנצחה, שבמסגרת הפעילות בצופים, בהיותה חניכה, סיפרו המדריכים על דובה לכהן ואלכסנדרוביץ' זכרם לברכה, למרות חוסר ההיכרות האישית, מתוך חוברות הזיכרון ומכתבים. זוהי אותה צריבה שאני עברתי בהיותי ילד ונער. בעוד שנים מספר, הנוער בשבט משוטטי בכרמל לא יכיר את יואלי, כפי שקראו לו כאן. אך סיפורו ומעלליו בצופים, סיפור גיוסו ושירותו בגולני, וסיפור נפילתו בקרב בלבנון, יימשכו גם בעוד שנים רבות. אין לנו ארץ אחרת, ואין לנו אלא ברירה יחידה להמשיך ולחיות כאן, באם חפצי חיים אנחנו. וסיפור קצר נוסף באותו עניין. סיפורם של דובי דרור, זכרו לברכה, ומכתבו של אביו אלכס. דובי היה מגד 17, גדוד המקים של גולני, במלחמת יום כיפור 1973. דובי נהרג ביום 8 באוקטובר 73, בקרב שנכשל לכיבוש החרמון, קרוב מאוד למקום פציעתי וסמוך בזמן. אלכס אביב היה בעברו איש חינוך ומפקח מחוז הצפון במשרד החינוך. בין שאר המכתבים שאנשים טובים כתבו לנו, לאחר פרסום כתבה אודותינו בעיתון הארץ, כתב לנו גם אלכס דרור, אביו של דובי, וכך הוא כותב בהשמטות קלות. אמא זיווה, אבא שלמה, האחות נועה, משפחת יואלי היקרה. אנשים אחים אנחנו, לשכול, לכאב וליגון ולחטיבת גולני. קראתי כל הכתוב במוסף הארץ, אשר שלח אליי ידידי עורך הדין זיו גרובר, קצין החינוך בגדוד 17 אריות הגולן במלחמת יום כיפורים תשל"ד. בני המנוח דובי זכרו לברכה שירת אז כמג"ד 17, והוא מוזכר בכתבה הנ"ל "הופגשתי" במרכאות בצילום. אכן, חזרתי במנהרת הזמן 24 שנים אחורנית אל המלחמה, אל הר החרמון ואל כל הנופלים בגבורה בקרב הזה. הכרתי עתה את יקירכם, אמיר זכרו לברכה, כילד, כנער, כלוחם גולני, והכרתי גם אתכם ההורים. יש פה איזה קטע שמדבר על ההורים, נדלג עליו. חודשים חולפים, גם שנים, הכאב והגעגועים אינם פוחתים, ואנו, משפחות שכולות, חייבים להמשיך בהתמודדות כל יום, כל שעה. וזכור נזכור, באין התמודדות מצויה התמוטטות. היו אנחנו חזקים ואיתנים, כי גם אמיר שלכם היה חזק ואיתן. כאב שקול ותיק, אני מאמץ אתכם אל ליבי ולוחץ ידיכם בידידות. אלכס דרור. מוצאין אביו של דובי. כיצד לסיים ערב זה? אדם נדרש מדי יום לשאלה מה נשמע, איך מרגישים וכו'. סיגלנו מספר תשובות אופייניות. הרוב בסדר, יום ככה, יום ככה, ממשיכים לחיות. לא, אין הייאוש בלקסיקון שלנו, וגם לא חידלון. יש צער, כאב, ומחנק בבטן ובגרון. ברצוני להודות לכל אלו שללא תרומתם ופעולתם להנצחת זכרו של אמיר, העניין לא היה יוצא לפועל. לא אזכיר שמות וגופים, שמא אשמיט מישהו וייפגע. אולם ברצוני להזכיר שניים. דובי מרכז השבט והנהגת צופי חיפה, שנאותו לתת אכסניה להנצחת זכרו של אמיר. והחבורה ובני משפחותיהם, שחר, יעל ובנצי, ובמיוחד ניר ויולי, שיזמו, אספו החומר וערכו, ייצרו פנים החדר וסייעו בבנייתו והפיקו ערב זה. מה נבקש עוד ונאחל לעצמנו? שיהיה בנו הכוח לשאת הכאב והצער,
אך יותר מזאת, שנוכל לשמוח במידת האפשר ולראות ימים טובים יותר. שלום שלום בכל טוב.
זה תם החלק הראשון של הערב. כל מי שלא הספיק להיכנס לחדר לזכרו, מוזמן עכשיו להיכנס. יש אפשרות לכתוב בספר זיכרון. ערב טוב.